גבר כל היום עושה בעיות, כוח טוב לא לחיות ולא מה לצפות ולא מה לצפות. הוא נכשל בלימודים ואכזב את ההורים, חשב שהוא מקסים, עזב את הבית, נגרר לסמים, מה יהיה איתו אלוהים? נשלח לכלא והיה בהלם, למה בכלל נגרר לסמים? למה כאבים? איבדתי חברים, למה? נדפק ולא היה מאופק, הוא עושה שטויות מחשיבה, שותה בקבוק ולא רוצה צידוק. איי להיגרר, איי